שלום. ברוכים הבאים לסיור שלנו על שמשון והפלישתים. Welcome to Shiloh. אנחנו נבקר במסופוטמיה. אתם מעוניינים שנעשה איזה סיבוב קטן? בבקשה, תודה. עיר דוד היא המקום שבו התחילה ירושלים. This is a scene that looks like it might be Africa. This is the animal world of the Bible. בוא נדבר על הפלישתים. We're standing now in the ruins of the ancient city of Shomron. שער הכניסה לארץ ישראל הוא עכו. זה מה שעלול לקרות, העם יפנים והעם יבין. ונבנה מחדש את ארץ ישראל במהרה בימינו.